שלום יקיריי, היום עשירי קודש. מה זה עשירי קודש? אז מי שהיה איתנו בשנים קודמות יודע שקיבלנו על עצמנו בלי נדר מראש השנה לספור 10 ימים, והיום העשירי הוא נקרא עשירי קודש. ביום הזה נשתדל להיות טובים יותר, נחמדים יותר, אדיבים יותר, כל אחד סומך עליכם. אז היום העשירי קודש הראשון היה עם כיפור, כולנו היינו יותר טובים, נהדר. היום העשירי קודש השני, היום, בחג סוכות, תחשבו על משהו שלא חשבתם לעשות, טוב אני מתכוון, ותעשו אותו. אני סתם הקטן עכשיו 7:30 בבוקר, אחרי התפילה, החלטתי שלך לקנות לילדים שלי, לאשתי, קצת רוגע לך, נפתיע אותם, רובם מסתם ישנים, הקומו, אבא מוות! אוקיי, לכן זה הרעיון, תעשו איזה משהו חמוד, קטן, שלא חשבתם עליו, תזכרו, עשירי קודש הרעיון, פשוט לעשות טוב. נתראה בעשירי קודש הבא, יום מקסים, בהצלחה, חג שמח.